שלום לצופי יוטיוב. היום אני אגלה לכם את המעברים הסודיים באקולוקו. אוקיי, שימו לב. קודם כל אנחנו צריכים ללכת לדוקטור גזונטייט. שימו לב, בצד ימין למעלה יש לנו סמל כזה. שימו לב. אנחנו לוחצים עליו. אנחנו מגיעים למערך השוחה. ואז בצד ימין למעלה יש לנו חץ לחווה הסולרית של סני סולריום. באקולוקו יש רק 3 מעברים סודיים. עכשיו, אנחנו עשינו את הראשון. כי בואו אני אגלה לכם את השני. אוקיי, רגע. בעצם, הנה, שימו לב. הנה, הולכים לפסגת האורחות של דולצינה. והולכים למכרה של ג'ון בריון. אוקיי. עכשיו, אנחנו צריכים להגיע למעלה. הנה, שימו לב. המכרה של ג'ון בריון. יש לנו פה סולם, שזה בעצם מעבר סודי, שלא כולם יודעים עליו. אז הנה, לוחצים על זה פעם אחת, ומגיעים. הסולם הזה בדרך כלל מוביל אותנו למקס. הנה. הנה, הגענו למקס. מהמדבר אל הג'ונגל, מהג'ונגל אל המדבר. עכשיו אנחנו צריכים להגיע לאיטקליף. ומיד אחרי זה לצ'ארלס. הנה. הנה אנחנו מגיעים לצ'ארלס. שימו לב. אתם רואים? הנה, הולכים לפה. וזה מוביל אותנו לבית הקברות של מר וגברת דסט ודסט. אוקיי. אז אני הראיתי לכם 3 מעברים סודיים באקולוקו שלא כולם מכירים אותם. ואם אחד מכם לא הבין משהו, אז בבקשה אני אסביר לכם את זה. נכנסים לשאלות נפוצות. הולכים לשאלה מה זה המעברים הסודיים. עכשיו כתוב כאן שבעצם בשביל להיכנס למעבר סודי, המעבר הראשון נפתח בדור 11, השני בדור 12 והשלישי בדור 13. שימו לב. אוקיי, אז הנה עכשיו אתם יודעים שלא סתם תלכו ממסך למסך, תבזבזו זמן. אז הנה, הראיתי לכם כמה מעברים. אז אני מקווה שתהנו, תצליחו. להתראות.